טוב, אנחנו שמעתם בטח שסיימון לוייב כן, חוזר, ממשיך לפעול. כן, לכאורה. כן. הוא מפיל קורבנות. הסדרה עליו שודרה בנטפליקס, שמעו עליו בכל מקום, אבל בכל זאת, אנחנו רוצים לארח כאן את ניקול, בחורה שנקצה על ידו עכשיו, עוד פעם. היי, ניקול. שלום, ניקול. שלום, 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 שלום. כן. ניקול, בואי. שלום. היי, שלום. שלום, תענה לה גם. אהלן. איך, עם כל מה שהיה על סיימון לוייב בנטפליקס, כל מה ששמעו עליו, איך הצלחת ליפול לעוד הקיצה שלו? איזה נטפליקס, אין לי נטפליקס, תקשיבו, מאז שהתחלתי לצאת עם סיימון, הוא ביטל לי את המנוי. ככה, אבל לא ראית לפני, מעניין. אמר לי, מעכשיו את קוראת רק ספרים, עשה לי פואר, ארי פוטר ואבן גבירול, מלך החומוס מלכת המסבכה, שרה אנג'ל, איך הייתי נשואה לעבריין ורחבתי על זה, הוא לא נורמלי. אז ככה הוא גרם לך לא לזהות אותו. אבל תגידי, איך היה לקום בוקר אחד? איך התחושה הזאת שאת קמה בוקר אחד ומגלה שעקצו אותה? קודם כל התעצבנתי, אבל מיד קמתי, קניתי אלטוש. עכשיו, מה הרבה עושים טעות? הם שמים את הנורה הזאת נגד יתושים. זה לא עוזר בכלום, מניסיון, אני גרה במושב. הכי טוב זה לאכול שום ולהתכסות. כי עם הסמיכה על הגוף, אין להם מקום להיכנס לברחשים. לא בטוח, אתה נמנע מהעקיצות. אבל איך את לא מותקן שאת יוצאת עם נוכל הטינדר, הבן אדם? לוקח ממך כספים, חולב ממך כספים, לא למטרה טובה. מה לא למטרה? לא, לא, תקשיבו, סיימון כולו לב. תקשיבו, רק השבוע על מה הוא ביקש שאני אלווה לו. 30,000 תרומה לקבר רחל. הלאה, 200,000 מנוי לבימה. חולה תיאטרון חייב כל ערב לראות את גילה על מגור משתחווה. זה יותר מ-10 הצגות כל ערב. ו-20,000 שח, סידור זקן פלוס נחיריים לכבוד שבת קודש. רוצה חיבור למסורת. אין, הוא איש טהור. רגע, ניקולי, אני בפיצוצייה ורוצה לקנות 3 גרם קבוקים, יש מצב, תעבירי לי 100,000? לא, אל תעבירי לו, אל תעבירי לו, לא, זה מרגיש. איף, תירגעו, הבטיח לי שהוא יחזיר לי בלי נדר, ואני רושמת כל מה שהוא חייב לי בפנקס קטן, כמו שגיודה לי, הכל ספור לי על הלירה. חבל, אתה עושה טעות, ניקול, אתה עושה טעות. לא, אני, בבקשה, אני מול הטבלה, הנה, בבקשה, אתמול הלוויתי לו 40,000 מונית שירות ללוד. כן. הלאה, 70,000 שקל, סביך עובד. כמה הוא קנה? חצי מיליון לנעלי קיפי, הוא לא רוצה ללכת יחף בבית, כי כשקר ברגליים, קר בכל הגוף. לא, זה ברור, זה ידוע. זה נכון. אבל אולי זאת... אני מריח כאן פינה. כן, שנצליח לעצור את הקיצה הזאת בזמן. תקשיבי, ניקול, הוא מנצל אותך. אוקיי, הוא מנצל אותה. לא, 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 יש בינינו אהבת אמת. תקשיבו, זה היכרות מטינדר, זה לא צחוק. כן, זה נכון. הוא אמר לי שאני המאץ' הראשון שלו, ואיכשהו פתח את האפליקציה, קפצתי לו וזהו, הוא סגר אחרי. אבל איך אהבת אמת? תסבירי למה את מרגישה פה. הוא משקיע, דייט ראשון, אסף אותי במטוס, הציג את עצמו, נעים מאוד, אני מיליונר, משפט פתיחה. הראה לי תמונות שלו עם טראמפ בג'קוזי, אילון מאסק בטיילת בבת ים. אבל זה נשמע כמו פוטושופ. כן, זה לא אמיתי. הוא אמר לי, אני אשיר בעין, אבל איתך אני רוצה להיות גם ב-A. הבטיח להגשים לי את כל החלומות, קוטג' ביהוד, מטבח עם אי ומכונת נספרסו, דייסון מחובר לקיר, חדר שינה פלס שירותים פלס פרקט, אבל לפני הכל, תעבירי לי רגע 50,000 נקי, אני רוצה לקנות בורקס פינוקים, ולוקחים פה יקר על התוספת טונה. הבן אדם, ניקול, את שומעת אותי? את איתנו רגע? כן, אני... הוא נוכל! תקשיבי, הוא נוכל! נוכל, הוא ירמה אותך! לא, הוא לא נוכל, הוא לא נוכל. לא, נוכל! אולי בהתחלה, אבל כשאני נותנת לו מרפק, הוא ישן כמו תינוק. איזה יופי. לא, אני, יש לי שיטה, אני שמה לו כרית על הפנים, וזהו, שתיקת הכבשים כל הלילה. שנייה, הנה, הנה, הוא בא עם הלמבורגיני לעשות אותי. למבורגיני בחולון, איזה גבר צנוע. מה, הוא הגיע, הוא ממש הגיע עכשיו? מי איתך על הקו? מי זה? מי זה? לרר? לרר? לא, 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 לא. זה ליד, שון ורון. תגיד, בוא, מה יהיה איתך, יא נוכל? בוא, אתה רוצה לקוס אותי? תשחרר לנו אותה, ניקול. אל תעקוץ גם אותה. איך אתה יכול לחיות עם עצמך? מרגיש טוב מאוד, יש לי רולקס, הכל מכינה, לא יכול לפרגן שאני כוכב בנטפליקס. לא, מה זה לא מפרגנים? מפרגנים לכל... מי אתם בכלל חודש? אני חודשיים בנצפים ביותר, ולא כן, יא בן של לב לוואי, ואתם יודעים את זה? אתה לא הבן שלו, אבל זה... איך הוא תעשו מועדפת, אתם יודעים מי אני? חודשיים, חודשיים התמקמתי בין מניפסט לאמילי בפריז, חודשיים בלי תזוזה. אבל כי זה כי אתה עברתי את שטיסל בחצי מיליון צופים. כי אתה נוכל. השארתי לנפסו אבק, אני
הישראלי היחיד שבאמת יש לו קריירה בינלאומית. לכו לראות הפרישו בעשירי העבדים, לראות הפרישו בעשירי. יאללה, הולכים לבית הפנקקולוג. בשביל מה הוצאתי 10,000 מזומן? אמרת, בא לך נוטלה. עם גומיה, הבאת עם גומיה, יופי. מה זה פנקק מזהב? מה, 10,000 שקל לבית הפנקק? זה יקר שם, זה בליד גלילות שם. כן, בא לו נוטלה. טוב, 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 נתקי, נתקי להם, שילחו לתשקורות חיים, העבדים האלה. שלום, שלום. שון ורון